עאמר זכרונו לברכה נרצח כשניסה להציל את אודיה סוויסה ושתי בנותיה לאחר שדולב אב המשפחה נרצח. עאמר יכל לברוח אך בחר לעזור למישהי במצוקה משום שהרגיש אחריות כלפי כל אדם, וערכי האנושות הטמונים בו אינם מבדילים בין ערבי ויהודי. מה שעשה עאמר כל אזרח ערבי במדינה היה עושה. סיפורו של עאמר מהווה דוגמה חיה לגורל המשותף של החברה הישראלית, גורל שבו כולנו חיים ביחד ובו אנחנו תלויים זה בזה. הוא מזכיר לנו את הפוטנציאל שטמון במדינה ואת החשיבות לפעול למען השלום והאחדות. אבו סבילה הוא רק דוגמה אחת מתוך 2 מיליון איש אשר נמצאים בבתי החולים, בבתי המרקחת, בכוחות ההצלה, בתחבורה הציבורית, בחזית ובעורף המדינה, בכל עבודה חיונית, במצב חירום ותורמים בכל מערך המדינה. ונהיו הנפש החיה והנושמת של אחדות ושותפות הגורל.